שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם, ראינו כבר איך מוצאים ערכים עצמיים של מטריצה. מחשבים פולינום אופייני, ואז צריך את השורשים. היום נלמד עוד מושג שקשור לערך עצמי. בואו נתחיל. נזכר בתיאוריה, יש לנו A מטריצה ריבועית מסדר N על N עם איברים בשדה F. וקטור V שונה מ-0 ב-FN נקרא וקטור עצמי של A אם קיים סקלר למדה בשדה F, כך ש-AV שווה ללמדה V. אז כלר למדא נקרא ערך עצמי של A המתאים לווקטור V. והנה התיאוריה שראינו, A נקראת לחסינה מעל F אם היא דומה למטריצה האלכסונית, עבור למדה ערך עצמי, V למדה, המרחב העצמי של למדה, והמימד שלו זה הריבוי הגיאומטרי של למדה. למדה שווה 0 הוא ערך עצמי של A אם ורק אם A לא הפיכה, המרחב העצמי של למדא שווה 0 הוא מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית AX שווה ל-0. וקטורים עצמיים השייכים לערכים עצמיים שונים הם בלתי תלויים לינארית. A לחסינה, אם ורק אם קיים בסיס המורכב כולו מוקטורים עצמיים, אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-N. הפולינום האופייני של A, F למדא, זה הדטרמיננטה של למדא I מינוס A. ואז ראינו שלמדה 1 ב-F הוא ערך עצמי של A, אם ורק אם למדא 1 של A, למדא 1, סליחה, הוא שורש של הפולינום האופייני של A, כלומר, F למדא 1 שווה ל-0. בשיעור הזה, כאמור, נלמד מושג נוסף שקשור לערך עצמי. והנה ההגדרה, יש לנו A מטריצה ריבועית מסדר nln עם איברים בשדה F. למדא אחד שייך ל-F, ערך עצמי של A, הריבוי האלגברי של למדא, הוא הריבוי של למדא כשורש של הפולינום האופייני של A. כשאנחנו מוצאים ערכים עצמיים, אנחנו מוצאים שורשים של פולינום. לפעמים לשורש הזה יש ריבוי, הוא מופיע כשורש יותר מפעם אחת. כבר למדנו מה זה ריבוי של שורש בפולינום. אם במקרה מדובר על שורש של פולינום אופייני, ועל הריבוי שלו בתור שורש בפולינום האופייני, פירושו שמדובר בערך עצמי של מטריצה, ולריבוי הזה קוראים ריבוי אלגברי. בואו נראה דוגמה. ראינו שהפולינום האופייני של המטריצה הזאת, ה-a הזאת, הוא f של למדה שווה למדה, למדה מינוס 1, למדה פלוס 4. פולינום, אבל זה פולינום אופייני, לכן הריבוי של כל שורש יהיה ריבוי אלגברי. אז במקרה הזה הערכים העצמיים השונים הם 0, 1 ומינוס 4, ומה הריבוי האלגברי של כל אחד? כמה פעמים כל אחד מהם מופיע כשורש של הפולינום? פעם אחת. לכן הריבוי האלגברי של כל אחד הוא 1. הנה עוד דוגמה, ראינו את A, להיות המטריצה הזאת שפה, מה היה הפולינום האופייני שלה שחישבנו? f של למדה היה למדה פלוס 2 בריבוע, למדה מינוס 4. מצד אחד זהו פולינום שיש לו שורשים. מצד שני זה פולינום אופייני של מטריצה, לכן השורשים הם הערכים העצמיים של המטריצה. בהיותם ערכים עצמיים יש להם ריבוי אלגברי, זה הריבוי של המספר כשורש של הפולינום הזה, האופייני. אז מהם מה השורשים פה? כלומר הערכים העצמיים של a? אז יש לנו, הערכים העצמיים השונים הם למדא 1 שווה מינוס 2, למדא 2 שווה 4. אבל מה הריבוי האלגברי, כלומר מה הריבוי של כל אחד מהם כשורש של הפולינום האופייני? אז כמובן שלמדה 1 מינוס 2 מופיע פעמיים, למדא פלוס 2 בריבוע, לכן מינוס 2 הוא שורש מריבוי 2. ואילו למדא 2 ששווה ל-4 הוא מריבוי אלגברי אחד. 4 מופיע רק פעם אחת, לכן הריבוי האלגברי של 4 הוא 1. הערה, שימו לב, לכל ערך עצמי למדה של מטריצה A יש שני ריבועים. למדנו שני ריבועים עבור ערך עצמי אחד. מהם הריבועים שלמדנו? אז יש לנו מצד אחד ריבוי גיאומטרי, מה זה ריבוי גיאומטרי? ריבוי גיאומטרי מצביע על מספר מקסימלי של וקטורים עצמיים בלתי תלויים שמתאימים ללמדה. כלומר זה מונח גיאומטרי, כמה וקטורים בלתי תלויים יש לי? וקטורים זה משהו גיאומטרי, לכן זה נקרא ריבוי גיאומטרי, אבל ריבוי גיאומטרי זה מספר. והריבוי השני, מה שראינו עכשיו, ריבוי אלגברי. הוא מצביע על מספר הפעמים שלמדא, מופיע כשורש של פולינום. שורש של פולינום זה מונח אלגברי, ולכן זה נקרא ריבוי אלגברי. אלגברי מצביע על משהו אלגברי, גיאומטרי מצביע על משהו גיאומטרי. השמות הם לא במקרה. הנה עוד דוגמה, מצאו מטריצה מסדר 4 על 4, כך שלמדה שווה 5 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי השווה ל-3. אני רוצה מטריצה 4 על 4, וש-5 יופיע מריבוי אלגברי 3. כלומר, הוא יופיע 3 בריבוי 3 כשורש של הפולינום האופייני. איך נעשה את זה? מאוד פשוט. ראינו שהערכים העצמיים של מטריצה משולשת עליונה הם איברי אלכסון. ראינו את זה שיעור קודם. בתכונות הדטרמיננטה. ולכן, כל מה שצריך לעשות זה לקחת לדוגמה מטריצה מסדר 4 על 4, שהמספר 5 מופיע בדיוק שלוש פעמים באלכסון. הנה, ניקח למשל את המטריצה הזו. מאחר ובמטריצה משולשת עליונה או תחתונה, כאן יש לנו עליונה, הערכים העצמיים הם איברי אלכסון, הערכים העצמיים יהיו 5, 5, 5, כלומר 5 מופיע בריבוי אלגברי 3, ואילו 7, מופיע בריבוי אלגברי אחד, הוא מופיע פעם אחת בלבד. שימו לב שפה נובע שהפולינום האופייני הוא למדא מינוס 5 בשלישית, למדא מינוס 7. תחשבו פולינום אופייני, זה למדא i מינוס a, נקבל למדא פחות 5, למדא פחות 5 וכן הלאה. כל המספרים שפה במשולשת עליונה לא ישפיעו על הדטרמיננטה. איך תראה הדטרמיננטה? למדא מינוס 5 בשלישית, למדא מינוס 7. נכון, במשולשת, במטריצה משולשת, סכום ריבועים אלגבריים הוא n כסדר המטריצה. למה? מטריצה ריבועית, יש לי n אברי אלכסון, כל אחד מהמספרים שם יופיע פעם אחת או פעמיים, לא משנה כמה, כשנסכום את כל הריבועים האלגבריים, נקבל את מעלת הפולינום האופייני. נכון מאוד, הבחנה מצוינת. יותר מזה, שימו לב, אנחנו עוד נראה שהדבר הזה נכון לכל מטריצה A מסדר N על N. כלומר, כל מטריצה A מסדר N על N, סכום הריבועים האלגבריים, תמיד יהיה N. במילים אחרות, זה אומר שמעלת הפולינום האופייני תמיד יצא N כסדר המטריצה. אנחנו נראה את זה ממש בקרוב. אבל כמובן שכל זה בתנאי, שהשורשים אכן נמצאים בשדה, כי לא לשכוח, יש לנו פה פולינום, המטריצה היא ממשית, במקרה שלנו היא ממשית, הפולינום ממשי, הערכים העצמיים ממשיים, ולכן הם אכן ערכים עצמיים, והם שורשים של הפולינום, ואפשר לספור את הריבועים האלגבריים שלהם. אה, יש לך שאלה. אתה רוצה דוגמה למקרה למצ... שהערכים העצמיים לא נמצאים ב-F? אין בעיה, אני מיד אתן לך. זו אפילו דוגמה שכבר ראינו. ראינו באחד השיעורים הקודמים שהמטריצה A ששווה ל-0 מינוס 1, 1, 0, מטריצה ממשית 2 על 2, נקראת מטריצת סיבוב ב-90 מעלות. זוכרים למה? כי הייתה המטריצה מייצגת, לפי בסיס סטנדרטי, של מי? של האופרטור, שמה הוא עושה? מסובב כל וקטור במישור ב-90 מעלות. כל וקטור מסתובב ב-90 מעלות, שמנו לב שבמקרה הזה, מאחר ואף וקטור לא נשאר על אותו ישר, זה אמר לנו שאין וקטורים עצמיים ממשיים. ואם אין וקטורים עצמיים, גם אין ערכים עצמיים, כי זה הולך ביחד, לערך יש וקטור, לווקטור יש ערך. בוודאות אין וקטורים עצמיים, כי כולם זזים, אף אחד לא נשאר על אותו ישר. אם כך, אין וקטורים עצמיים, אין גם ערכים עצמיים, כי לא קיים וקטור בלי ערך, ולא קיים ערך בלי וקטור. למטריצה אין ערכים עצמיים ואין וקטורים עצמיים ממשיים. ואכן, אבל לחשב פולינום אופייני אנחנו כבר יודעים. בואו לחשב פולינום אופייני, נראה מה מקבלים. למדאי מינוס ה שווה, זוכרים? למדא פחות איבר באלכסון, זה אפסים לכן זה רק למדא, מחוץ לאלכסון משנים את הסימן. למדא 1, מינוס 1, למדא. מה הפולינום? נכון, למדא בריבוע ועוד אחד. שימו לב, לפולינום הזה, אין שורשים ממשיים, למרות שכל המקדמים ממשיים. ולכן למטריצה A שלנו אין ערכים עצמיים ממשיים. אין שורשים ממשיים, ולכן למטריצה אין ערכים עצמיים ב-R, וזו מטריצה מעל R, שהשדה הוא R. אה, huh. אתה שואל אם יש ערכים עצמיים מרוכבים? בוודאי, כולנו יודעים שהשורשים של הפולינום הם I ומינוס I. יש לה ערכים עצמיים מרוכבים. אבל זהירות, מאחר ואנחנו רוצים לדון בערכים עצמיים מרוכבים, והערכים העצמיים צריכים להיות בשדה, משמע שאנחנו צריכים להסתכל על המטריצה A כמטריצה לא מער, מעל r 22 לא ב r 22 מעל R, אלא ב c 22 מעל C. אם ניקח את A הזאת ונסתכל עליה כמטריצה מרוכבת, כלומר מטריצה ב c 22 מעל C, אז הערכים העצמיים צריכים להיות ב-C. אז למרות שהפולינום שלי הוא ממשי, ולמרות שכל האיברים פה הם ממשיים, זה חלק מ-C. אז נוכל באמת לדון בערכים העצמיים של A בתור I ומינוס I כמספרים מרוכבים, אבל הכל ב-C. ב-C, לא ב-R. אבל על זה כמובן נדון בהמשך. בהרחבה. אתה שמח? נכון. זה יהיה דיון מאוד מעניין ואפילו נראה תופעות מאוד מיוחדות שקורות למטריצות ממשיות עם ערכים עצמיים לא ממשיים. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.